שלום. שלום. אנחנו מארגנים פה מיזם סולידריות לכמה דקות לחיבור הכפר עטואן למים. זה בדרום הר חברון בשטחי C. כפר ערבי? תחת אחריות ישראלית. בדרום הר חברון, כמו שאתם בטח יודעים, יש כפרים רבים שנמצאים בשטח C בשליטת ישראל, אבל הרבה מהם לא מחוברים למים. מה זאת אומרת לא מחוברים למים? לא מחוברים, אין מים זורמים, הם חיים על בארות או מכליות שהם קונים במחירים לא פרופורציונליים. אין הרבה תירוצים למה לא לחבר אותם. כבר עשרות שנים לא מחובר לכלום. זה מציק, אה? בוודאי שזה מציק. ואנחנו נארגן פה מיזם עוד כמה דקות. מה המיזם? שיש לנו כאן מים שהם תרומת הכפר עטואן. נשמח אם תיקח את המים, תרומתם הצנועה, ותודה להם. מה המשפט? תודה לעטואן. תודה לעטואן. תודה לעטואן. תודה לעטואן על המים. תודה לעטואן. תודה לעטואן. אני מקווה שהעטואן יהיה להם גם מים היום. תודה לעטואן. תודה לעטואן. לחיים, שיהיה לכם גם הרבה מים טועים. לחייכם, שלפחות אלוהים ייתן לכם מים, מדינת ישראל לא נותנת. תודה רבה לעטואן. תודה לעטואן. תודה לעטואן. מה זה אקשן הדיי? אקשן הדיי זה קמפיין שאנחנו עושים בו פעולה כל יום, זו הפעולה של היום. כל יום אתה יכול להיכנס לאתר, וכל יום יש לנו פעולה אחרת שמחבר את הכפר. נראה לי מטורף. לכן אנחנו פה.